איקר רבי אליעזר סבירה להו, לאמרו כרבי אליעזר. ואיקר רבן גמליאל סבירה להו, לאמרו כרבן גמליאל. מקשה גמרא, חכמים כמו מי הם סוברים? אם סוברים כמו רבי אליעזר, שיגידו כמו רבי אליעזר. אם סוברים כמו רבן גמליאל, שיגידו כמו רבן גמליאל. שיש לגמרא לא מובנת. מה זאת אומרת? יש שלושה דעות. יש... רבי אליעזר אומר, עד סוף השמורה הראשונה. רבי אליעזר אומר, עד סוף השמורה הראשונה. רבן גמליאל אומר, כל הלילה. באו חכמים ואמרו, משהו באמצע, עד חצות. אז מה שאלת הגמרא? אם אתם סוברים כמו רבי אליעזר, תגידו כמו רבי אליעזר. אם אתם סוברים כמו רבן גמליאל, תגידו כמו... לא מובן שאלת הגמרא. אז ראשית לסגור את השאלה של הגמרא יפה מאוד. הוא אומר, שתי דעות במשנה, יש לנו הסבר טוב מאוד, כל אחד ואחד לדעתו. רבי אליעזר אומר, עד סוף השמורה הראשונה. כלומר, קריאת שמונה של ערבית, זה עד סוף השמורה של... עד סוף השמורה, זאת אומרת, שעה 10 בערך בלילה, 10-11 בלילה. ולמה? מה הסיבה? כי מאיפה אנחנו עונים קריאת שמה של ערבית, בשוכבך ובקומך, זמן שכיבה וזמן קימה. יפה. רבי אליעזר סובר, מה זה נקרא זמן שכיבה? זמן שכיבה, הכוונה, כל זמן שבני אדם מתארגנים לשינה, או כל מי שרוצה לישון במשך הלילה, כבר בשעות הראשונות האלו, עד סוף השמורה הראשונה הוא ישן. אז לכן זמן קריאת שמה, הוא נמשך עד סוף השמורה הראשונה. רבן גמליאל אומר לו, אני מפרש זמן שכיבה, כוונה בפועל, כל זמן שבני אדם שוכבים. בני אדם שוכבים עד מתי? עד הבוקר. אז לכן קריאת שמה של ערבית הזמן שלה, כל הלילה, עד הבוקר. חכמים אומרים עד חצות, לא מובן, מה זה חכמים? הרי אם אתם סוברים שזמן שכיבה, כוונה כל הזמן שבני אדם שוכבים, אז זה כל הלילה, אז תגידו כמו רבן גמליאל. אם אתם סוברים ושוכבך, כוונה הזמן שבני אדם עומדים ללכת לישון, אז תגידו כמו רבי אליעזר, עד סוף השמורה הראשונה, אבל מאיפה הבאתם עד חצות? מה זה עד חצות? עכשיו מובן את קושיית הגמרא. אומרת הגמרא, תרץ את הגמרא, לעולם כרבן גמליאל סביר עליהו. ועד דקה אמרי עד חצות, כדי להרחיק את האדם מן העבירה. אומרת הגמרא, אתה צודק? הם באמת סוברים כמו רבן גמליאל. כשהתורה אומרת, ובשוכבך הכוונה זמן שכיבה, כל זמן שבני האדם יושנים, שזה כל הלילה, משך כל הלילה, עד עולת השחר. אז למה חכמים אמרו במשנה עד חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. כלומר, חכמים תיקנו לנו זמן קריאת שמע של ערבית עד חצות, ולא יותר מאוחר. למה? אומרת הגמרא, כדתניא, הגמרא הביאה לי איזה סיוע, שבאמת כך דעת חכמים. חכמים עשו סייג לדבריהם, כדי שלא יהיה אדם בא מן השדה בערב, ואומר, אלך לביתי ואוכל כמעה, ואשתה כמעה, ואישן כמעה, ואחר כך אקרא קריאת שמע ואתפלל וחוטפתו שינה ונמצא ישן כל הלילה. אבל אדם בא מן השדה בערב, נכנס לבית הכנסת, אם רגיל לקרות קורא, ואם רגיל לשנות שונה, וקורא קריאת שמע ומתפלל ואוכל פתאום מברך, וכל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. יש כאלה שגם יכלו לעשות תיקון חצות ולפני זה לקרוא ערבית, להתפלל ערבית. מה זאת אומרת? אם אתה אומר שעד חצות, אתה יכול לעשות... עד חצות. עד חצות. תיקון חצות זה אחרי חצות. נו, אבל תיקון חצות הוא בחצות. זה אחרי חצות. מחצות בעלה. אז אתה יכול בעצם להתפלל ערבית ולהגיד תיקון חצות. מיד אחריכם. אז למה זה מפריע פה? לא הרבה אנשים היו עושים פעם תיקון חצות? פעם לא כל כך, לא היה מצוי בכלל. היו ישנים בתחילת הלילה עד עוד השחר. אז לא היה תאורה. היו גם לפני. אה? עוד מוצאת יום העוד השחר. מי עוד השחר? כמה לפני? היו קמים, לומדים. תיקון חצות זה... אה, אין לכם היחידים. לא, לא יחידים, לא יחידים. רוב העולם. לא יחידים, אומר בטורקיה, היה בעיה, והיו אומר, היו בבית הכנסת, כל אחד היה לו פה למד מדרש, פה למד זוהר, פה למד זה. עוד השחר? כן. זה משהו מיוחד. לא, תיקון חצות. תיקון חצות נוצר בגלל... אומר היום, אנשים תענו לי שמוחה, אבל הוא גם והוא גם. אבל פעם לא, פעם שהיו, פעם שהיו מוגזים מדם. תיקון חצות. שכמה אדם יכול לעשות? באמת, כמה, אם אדם יושן, יושן, הולך לישון שעה שש, הוא לא יכול, הוא משתגע, הוא משתגע. נכון, לא יכול להסתובב, אין איפה להסתובב. תיקון חצות נוצר בגלל שבית המקדש נחרב? תיקון חצות, כן, מזמן החורבן. אז פה עדיין היה בית המקדש, לא? אה? לא, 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 לא,
החכמים עשו סייג לדבריהם עד חצות כדי להחיק את האדם מן העבירה. ויש בריתה שאומרת ככה מפורש, החכמים עשו סייג לדבריהם. כלומר, מה שאמרו קריאת שמע עד חצות, זה משום סייג, זה גדר. למה? אדם יגיע מהעבודה שלו לעבודתו הדיארי, יוצא את זה לפועלו, לעבודתו הדיארי, חוזר בערב לבית מהשדה. אז מה הוא אומר? אחרי עבודה, אדם עייף, אז הוא אומר, אני אוכל לשתות קצת, ישתה קצת, בדרך כלל אחרי שאדם אוכל קצת ושותה קצת, הוא ישן רק קצת, אז הוא אומר, אני רק ישן קצת. לא כתוב פה שישתה יין. לא כתוב פה שהוא שותה יין. אבל זה לא אומר שותה יין, כן, קצת יין. גם ליין, גם ליין. כן. על כל פנים, אחרי שאדם אוכל ושותה קצת, אז הוא חושב גם שהוא ישן, הוא ישן קצת. אבל זה לא ככה, אחות אפתו שינה, למה סוף סוף הגוף הוא עייף. סתם אכילה מעייף את הבן אדם. אז אם אדם אוכל קצת, יכול להיות שהוא יעייף קצת. אבל אחרי יום עבודה, עבודה פיזית, הגוף עייף, זה לא יעזור לך, תאכל, לא תאכל, אדם נשכב על המיטה, ישן עד הבוקר. אז לכן הגמרא אומרת, כדי שלא יהיה מצב כזה, אדם יגיע מהשדה, מהעבודה, שלא ייכנס לבית הכנסת מיד. אין שום עיסוקים, אסור לעשות צעודה, כאשר הגיע הזמן תפילת שמע של ערבית, קריאת שמע של ערבית. אדם צריך להיכנס לבית הכנסת, אם הוא רוצה ללמד קצת, תורה, משנה, משהו, כדי שיעמוד מתוך דברי תורה לתפילה, ואז בעד יתפלל, אחר כך יעשה מה שהוא רוצה, אבל לא יעשה לפני כן כלום. אני אגב, מכאן אנחנו לומדים, שכאשר, תוספות כאן מציינים את זה, שכאשר הגיע הזמן לקריאת שמע של ערבית, אסור להיכנס להתחיל סעודה. הרבה פעמים אדם מגיע, בדוגמה הנה עכשיו כאן, יש תפילת ערבית מאוחרת. יש הרבה אנשים שמסתם סומכים על זה, אז מה עושים? מגיעים בעבודה בערך בשעה 4 או שעה 5, פעמים מנחה, מנחה מוקדמת יכול להיות, אוכלים ארוחת ערב בבית, אחר כך באים לשיעור תורה ותפילת ערבית, זה לא טוב, למה? כיוון אתה מגיע ב-5 לבית, 5, 5 וחצי שאתה אוכל, הגיע כבר זמן לקריאת שמע של ערבית. אסור לאכול סעודה, תכף נראה מה זה סעודה. כל הדרך הגיע הזמן לקריאת שמע של ערבית, והפוסקים הוסיפו ואמרו שיתרה מזו, אפילו חצי שעה קודם הזמן של קריאת שמע של ערבית, גם אז אסור להתחיל. ומכאן למדו כלל, לכל המצוות כולם, כל מצווה שהגיע הזמן שלה, כבר חצי שעה לפני כן, אסור להתחיל סעודה. עכשיו סעודה, הכוונה דווקא סעודת פת, או פת קבצה, או מיני מזונות שגם כן שיעור קבצה, אבל לאכול פירות, או דברים, או אורס וכדומה, דברים שהם לא מזונות שברכתם על המחיה, או אפילו דברים שברכתם על המחיה, אבל קצת עוגיות וכדומה, זה מותר. אבל סעודה בדרך כלל ממש, אדם אוכל איזה לחם או משהו כזה, אסור לעשות כאשר הגיע הזמן. אבל אם יש תערבית קבועה, שעה קבועה, שעה כזאת, אז מה הבעיה? אפילו, אחי, לא סומכים על שומר, כיוון שיש כאן מצווה דאורייתא. אין פעם שיש שומר. העניין של קביעות ושומר זה היינו הך. כלומר, אם סומכים על שומר, אז גם סומכים על קביעות, זה היינו הך. אז יש אפשרות... אבל במצווה דאורייתא לדעת ראש הישיבה שלא סומכים על זה. אז יש אפשרות שיגיע הזמן להגיד קריאת שמע, ואז פה להתפלל תערבית? מה? שיגיע הזמן להגיד את הקריאת שמע, ושיבוא לפה יגיד את תפילת תערבית. גם אם הוא יגיד קריאת שמע זה לא יעזור לו, אם יש לו שעה קבועה, אתה אומר. כן, אם אתה אומר פה, אז בזמן הזה יגיד קריאת שמע, אבל הוא לא רוצה להתפלל. במקרה שיש לאדם שעה קבועה, אז במצווה דרבנן יותר מקלים. אבל בדרך כלל אין לאדם שעה קבועה, בדרך כלל. כי אנשים שעובדים, אנשים שעובדים. מה, זה לערבי? כן. יש לי יום. קבוע כל יום. פה אני פה קבוע. קבוע כל יום. אתה רואה, אני מצא בית כנסת. אני מצא בית כנסת, אני מגיע בית, אני הולך. גם לשמר את המניין הזה, כדי שהמניין הזה יהיה... אני יכול, לפעמים בתור אני מתפעש שם. רק יש מקרים שיש לי, שאני לא בא לפה, אני מתפעש שם, דרך כלל, קבוע, אני בא לפה. אני זוכר שראיתי שכאשר יש אדם שעה קבועה, זה מצווה דרבנן, אפשר לדעת. אבל כמו שאמרתי, גם לגבי מנחה. הרי מנחה מהצהריים, תאורטית, אתה תעשו לך לאכול. אני אומר לו, אם יש, אתה יודע שיש לך מניין קבוע או שדעת להתפלל, זה מותר לך לאכול. אוקיי, שם יש עוד צירופים, מתי זה הזמן העיקרי של מנחה, וגם הגזירה של החכמים, מתי הייתה מזמן מנחה קטנה, מנחה גדולה, יש כל מיני צירופים בדבר הזה. אבל בערבית זה לכל הדעות, כאשר הגיע הזמן קריאת שמע, חצי שעה לפני כבר עשו. אבל ערבית, ערבית, ערבית זה לא דאורייתא היום ככה. אז קריאת שמע, אחרי הדגש שזה קריאת שמע דאורייתא. אז נו, אז מה שאני אומר, אז הוא הציע כאן שיקרא קריאת שמע. קריאת שמע. בדרבנן, אני זוכר, ככה זכור לי, שבדרבנן, אדם שיש לו שעה קבועה או שיש לו שומר שמזכיר לו, אז בדרבנן אפשר לסמוך את זה במקום הצורך. ככה זכור. אבל הכי טוב זה שעדיין להתפלל מוקדם. אם אתם רוצים לשמור כאן מניין, שיהיה לנו שם יחד. זה המטרה פה. זה המטרה, ששם מניין. שיהיה מניין, אנשים לפעמים, לפעמים הוא לא בא לשיעור, הוא בא למין לתפילה, ואז הוא עדיין הוא מגיע שיעור. כן, נכון. רק סיום במקרה כזה, האדם יאכל דברים שאין בהם בעיה. יכול לאכול צלחת אורז, אפילו אורז, אין איזשהו בעיה. לא, אפילו אתה אוכל. אני בא לפני מנחה, אני לא אוכל. כן, כן. אולי מנחה אני אוכל. נכון, נכון. כי זה עכשיו בפרט, יש הרבה זמן עד המשך, נכון.
טוב? כן, אז הגמרא אומרת, וכל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, כלומר, דברי עושים לא יחשוב, מצוות דרבנן, זה רק סייג, אפשר להקל בדברים האלה, לא? מי שעובר על דברי חכמים חייב מיתה, יש גמרא במסכת שבת שאומרת, שמי שעובר על איסור דרבנן, אפשר לקרוא לו עבריין. אתה חושב שעבריין זה אחד שנוסע בשבת, אחד שמעשן חשיש או משהו כזה, לא? אדם שעובר על איסור דרבנן הקל שבקלים, יכול לקרוא לו עבריין, לפי הגמרא. כן, עכשיו הגמרא שואלת שאלה, מה ישנה בכל דוכתא דלא קטני חייב מיתה? ומה ישנה אחת דקטני חייב מיתה? שואלת הגמרא, מה ישנה? מה קרה? מה ההבדל שבכל מקום, כל איסור דרבנן שכתוב בש"ס, לא כתוב שעובר עליו חייב מיתה. פתאום כאן, איסור דרבנן, אפילו לא איסור, זה סייג, זה גדר שבחיים אסור שלא יהיה מצב של שהוא ישכח לקרוא קריאת שמע או שתחטוף אותו שינה. במקרה כזה, כל מי שעובר על מה נזכרה להגיד, מי שעובר על זה חייב איתה. למה? בכל איסורים דרבנן, לא הגמרא לא אמרה את זה. למה דווקא כאן היא אמרה את זה? אומרת הגמרא, היא בעתמה משום דעיקה אונס שינה. מה הכוונה? כאן מדובר שיש בנושא שלנו יש אונס שינה. מה הכוונה? האדם אומר, אני אשן קצת, אשן קצת ואני אקום. עכשיו, עונש שינה זה דבר שהאדם לא שולט עליו. אדם שהוא אחרי יום עמודה, הוא לא יכול לשלוט. גם אם יש שעון מעורר וכדומה, יחבא אותו. בפרט פעם שלא היה דבר כזה. אז אדם שעורך ככה לישון ואומר, אני עוד כמה דקות יקום, יכול לשכוח. יקום אחר בבוקר. אז במקרה כזה יש עונש שינה, שאדם הוא עייף, אז הרבה פעמים האדם מורה יותר לעצמו, הוא עייף, עייף ממש. אין ערל, כאילו אין ערל לשינה. אין ערל, אז בדבר כזה שיש עונש שינה, כאשר אדם בדרך כלל הוא עייף גמור, אז הוא קשה לו, הוא מורה יותר לעצמו, אפשר להקל, אפשר. אתם אמרו, אדוני, מי שעובר על זה המיטה. המיטה זה כבר ירתיע אותו, זה מרתיע אותו. גם אדם שהוא עייף, שאומרים לו איזה דבר מבהיל, הוא נבהל ומתעורר. אז לכן כאן הזהירו בלשון חמורה כזאת, כדי שהאדם יתעורר. ובהתאמה, לאפוקי ממן דעבר, תפילת ערבית רשות, כמשמע לן דחובה. יש מחלוקת בגמרא לקמן, האם תפילת ערבית היא רשות או חובה? מה הכוונה רשות? לא שאדם יכול לה, משהו אני מסביר, לא הכוונה שאדם יכול להיות להתפלל אותה. הכוונה במקרה הצורך, אם יש לו צורך של מצווה, או צורך משעת חג וכדומה, אז לא חייבו אותו החיים להתפלל. ומי אומר שזה חובה? זה חובה כמו כל התפילות. להלכה באמת נפסק שזה רשות, אבל כתבו הראשונים, וככה נפסק, שכבר קיבלו עליהם, כבר לפני מאות שנים, קיבלו עליהם את זה כתפילת חובה. לכן אדם לא יכול להשתמש בתפילת ערבית בשום פנים ואופן. כתלדית של חובה לכל דבר. בכל פנים, אז הגמרא אומרת, התנא כאן הדגיש לך שמי שעובר על דברי חכמים חייב מיתה להורות לך שכאן האיסור הזה הוא חמור מאוד. למה? כי תפילת ערבית היא חובה. כלומר, בגלל שתפילת ערבית היא חובה, אנחנו מחמירים עד כדי כך ועושים סייג שאדם לא יפסיד את התפילה הזאת על ידי שהוא ירדם בשינה עמוקה ואז יפסיד קריאת שמע או תפילה. למה? כי תפילת ערבית חובה. אם תפילת ערבית הייתה רשות, טוב, אז היינו עושים את זה כמו כל איסורי דרבנן. אדם צריך להיזהר לקרוא קריאת שמע קודם חצות, כדי שזה ישכח משנה, יפסיד תפילת ערבית בקריאת שמע. אבל כיוון שתפילת ערבית היא חובה, לכן אנחנו עושים לך עוד תזכורת. דע לך, מי שעובר על דברי חכמים, חייב מיתה, ואז אדם ייזהר. בגלל שהיום מתחיל בלילה, יש אפשרות שאם, בוא נגיד, פספסתי, אני יכול בשחרית לעשות השלמה? תשלומים? כן. אז יש דיני, זה נקרא דיני תשלומים. זה תלוי אם האדם קרא לו את זה בשוגג או במזיד. כלומר, אם קרא לו אונס, או שוגג, שח וכדומה, בסדר, אז יכול להשלים. אבל אם קרא לו את זה במזיד, כלומר, הוא התעצל, מעצלות, או שהוא יכול איכשהו לסדר את העניינים, אבל לא סדר, זה במזיד. אז פה התשלומים, אם וכן, התשלומים יהיו חייבים בקריאת שמע? בקריאת שמע או בעמידה? שחרית, רק עמידה. רק עמידה, קריאת שמע הפסיד, לא? קריאת שמע הפסיד, אין תשלומים לקריאת שמע. אין תשלומים לקריאת שמע, אדם שהפסיד קריאת שמע, עבר זמנו, בצד להגיד במקום בשעה מסוימת, הוא אמר היום יש לי משהו, ואז כאילו הוא דחה, וכמו הוא דחה את זה, כאילו, כמו נועה, אחר כך, בסוף שכח. ישב שוגג, בהלכה אני זוכר שכתוב, שאדם שדוחה דברים כאלה, אם זה לא מחמת צורך מצווה, כמו סעודת פורים וכדומה, שהוא חשב שהוא יהיה יתפקח מעיינו, ובסוף הוא נאנס וישתכר יותר מדי, צורך מצווה, אז במקרה כזה זה נקרא מזיד. ככה אני זוכר, צריך לדבר כזה. או, הוא יכול להגיד למה נגיד בשחרית של הבוקר. נגיד, שחרית של הבוקר, הוא יודע שהוא מתעכב. כבר קריאת שמע, לפחות שיצא לי דרך עולם. מה זאת אומרת יודע שהוא מתעכב? הוא לא יכול להתפלל להגיד, הוא יכול להיות חצי שעה. כן. אבל נקרא לפחות, תתחיל את זה, שיקרא שיקרא.
לא, אבל העיקר זה ה-18, אם אדם מפסיד אותו, אז לא תמיד יש את השלומים. רק אם הוא שוגג או אונס וכדומה, אז יש את השלומים. אבל אם זה קרוב למזיד, הוא דחה את זה מחמת כל מיני תירוצים, ובסופו של דבר הפסיד את התפילה, זמן שחרית, אין לזה את השלומים. הפסיד. נכון, לגבי קריאת שמע, ככה טוב באמת לעשות, זה כמה בוקר. ככה מיד הקורבנות, קריאת שמע. לפעמים שבת, מה שקורה. לפעמים שבת. מה? שהמישהו מתפלל מאוחר. עכשיו קריאת שמע מוקדם ב-8 בערך. נכון. קריאת שמע. נכון. לא תלוי לכאורה. אבל גם לי שום קשר לזה, מה רב השולחן ערוך כותב, שמצוות קריאת שמע לך תחילה, יקרא אותה כוותיקין, דהיינו, שכאשר יסיים אותה, מיד יתחיל, יסמוך גאולה לתפילה, ותחיל 18 בנקודת הנצח המה. זה המצווה מן המובהר. אבל מכל מקום, מי שלא קם, מי שלא יכול, מי שלא קם וכדומה, יקרא אותה כמה שיותר מוקדם, משום זרודים מקדים למצוות. ולכן כותב מרן בית יוסף, בסוף סימן ירד ממתת, מוחד, הוא כותב שם שהמנהג שאנחנו נוהגים הוא מנהג טוב. איזה מנהג? שכאשר קוראים את הקורבנות, קוראים שם פסוק שמע ישראל. ובזה אנחנו יוצאים ידי חובת מצוות קריאת שמע דאורייתא. מדי רבנן צריך להשמיע את כל הפרשיות. לפי הפשט, זה הטעם שקוראים את קריאת שמע בקורבנות. לפי הפשט, לפי הרבנו הרי יש לזה עוד הרבה דברים עמוקים. בן ישחי כותב, אבל לפי הפשט זה הטעם שקוראים קריאת שמע בקורבנות כדי להקדים קריאת שמע. בן ישחי מדגיש את ארבעת השמע. נכון, נכון. בכל מיני זה לפי הפשט. לכן אדם, בכמה שיותר מוקדם אדם יקרא, אפילו שהוא יודע שהוא יתעכב בתפילה, יתחיל קורבנות. כדי שירוויח את קריאת שמע כמה שיותר מוקדם. כן, סוגיה הבאה. אמר מור, קורא קריאת שמע ומתפלל. מסי עלה לרבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן, איזה הוא בן העולם הבא, זה הסומך גאולה לתפילה של ערבית. רבי יהושע בן לוי אומר, תפילות באמצע תקנו. יש לנו מחלוקת בגמרא בין רבי יוחנן לבין רבי יהושע בן לוי. רבי יוחנן סובר שכשם שצריכים לסמוך גאולה לתפילה בתפילת שחרית, ככה צריכים לסמוך גאולה לתפילה בתפילת ערבית. בתפילת שחרית אנחנו מסיים, גאל ישראל, תשימו לב, הרבה פעמים יש חזנים, כרגע אני אשתדל בלי נדר, גאל ישראל, אמוני, כלומר להסמיך את זה מיד, כדי שלא יפסק אפילו של רגע, יש כאלה טועים. הבן ישחי כותב שכאשר מגיע לגאל ישראל, ימשש בתפילין שלו. אז הוא חושב גאל ישראל, מתחיל למשמש, אבל לפני גאל ישראל. לא, הבן ישחי כותב בגאל ישראל, כמה כותב? שגאל לגאל ישראל. אז זה אנשים חושבים, גאל ישראל, לפני שאומר ברוך אתה השם, יגיד ימשל לתפילין ינשק בו, חתה השם, גאה לישראל המונה, יש כאלה. לא, שומר את המילה גאה לישראל, מתחיל למשל שמנשק מטה, יש לו הפסק, שהוא מנשק, זה הפסק. נכון שזה הפסק, זה לא בדיבור, זה הפסק בשתיקה, אבל גם הפסק בשתיקה לכתחילה לא נכון לעשות. לא נכון לעשות. לכן לפני שאומר ברוך אתה השם, ימשמל שינשק וימשיך, ברוך אתה השם, גאה לישראל המונה. רגע, לצמור גאה תפילה, כי תכף... כמו שאתה אמרת, כאילו כשפט או שאומרת השם גאל ישראל. לא, אתה יכול לנשום, בסדר, אתה לא חייב, אבל כן, כדי שתהיה כמה שיותר סמוך, זה לא. אין ספק בדבר. על כל פנים, מאיפה למדו את זה? אז למדו את זה, כתוב בפסוק במזמור בתהילים, מזמור יוטט, כתוב, יש לי כבר שתיים, אחד ממנחם לסמון. כתוב שם במזמור יוטט, יהיו לרצון עם רפי, ויריון ליבי לפניך, אדוני סורי ורועלי, ומזמור אחר מכן, מזמור חבך מתחיל, מזמור לדוד. אלא נצח מזמור אל דוד, ענך השם ביום צרה. אז מה אנחנו רואים מכאן? יהיו לרצון עם רפי, זה התפילה. אנחנו סומכים את זה, לנצח יענך השם ביום צרה, זה עניין של גאולה, שהקדוש ברוך הוא שומע ומושיע אותך מהצרה. אז מכאן ראינו סמיכות גאולה לתפילה, זה בתפילת שחרית. אבל בתפילת ערבית יש בזה מחלוקת. דעת רבי יוחנן שכמו שבשחרית צריך לסמוך גאולה לתפילה, ככה גם בערבית, רבי יהושע בן לוי חולק. עכשיו הגמרא מביאה סיוע לדברי רבי יוחנן, שצריך לסמוך גאולה לתפילה גם בערבית. איך רואים את זה? אנחנו ראינו כאן בברייתא, שהחיים אמרו קריאת שמע עד חצות. למה? כדי שאדם יגיע מהשדה, שהוא חוזר מהעבודה שלו, ייכנס לבית מדרש, ילמד, ישנה קצת, ויקרא קריאת שמע ויתפלל. אז מה אנחנו רואים? קריאת שמע של ערבית מדובר כאן. ומה כתוב? קריאת שמע, יקרא קריאת שמע ויתפלל. משמע שצריך להסמיך אותם אחד לשני. לפי רבי יהושע בן לוי, לא, רבי יהושע בן לוי סובר שתפילות באמצע תקנו. מה הכוונה באמצע תקנו? תכף נראה. צריך שלפי רבי יהושע בן לוי, כל התפילות, שלושת התפילות, שחרית, מנחה, ערבית, יהיו באמצע בין קריאת שמע של שחרית
הוא בין קריאת שמע של ערבית. הווה אומר, קריאת שמע של שחרית, ודאי, כולנו קוראים אותה לפני התפילה, נכון? קריאת שמע, ואחר כך תפילה 18. אבל בתפילת ערבית, רבי יהושע בן לוי אומר, לא כמו שאנחנו עושים היום. אנחנו קודם כל קריאת שמע, אחר כך ערבית. הוא אומר, לא, קודם כל תתפללו עמידה, ואחר מכן, שהחזון אומר, יישב, אז תגידו קריאת שמע של ערבית. למה? צריך לעשות את התפילות בין הקריאת שמע של שחרית לבין של ערבית. למה? מה אתה? נראה בהמשך. וככה זאת רבי יהושע בן לוי. על כל פעם אנחנו רואים אבל מהברייתא כאן, כמו רבי יוחנן, זה סיוע לדבר רבי יוחנן. רבי יוחנן אומר שזה מעלה גדולה. איזה הוא בן העולם הבא, זה היה סומך גאולה לתפילה של ערבית. רבי ישראל אומר, מה קרה בן העולם הבא? הכוונה שבזכות זה עכשיו ייכנס לעולם הבא? לכוונה לא. יש מצוות שרשום עליהן שהוא בן העולם הבא, שהוא זוכה לעולם הבא. הכוונה של המצווה הזאת יהיה זכות גדולה מאוד. שבשכר המצווה הזאת יתגן עליו שלא ייכשל בכל מיני דברים, כל מיני עבירות שמפסידים את העולם הבא. יש ברמב"ם מונה הרבה דברים שאדם שעושה אותם או נכשל בהם, אין לו חלק לעולם הבא. או כל מיני דברים שאדם יוכל לעשות את העולם הבא שלו. המצווה הזאת, בזכות המצווה שאתה מקיים, היא תסייע לך לא להיכשל באותם דברים שמפסידים את העולם הבא של הבן אדם. זה הכוונה כאן. אז גם כאן, העניין של לסמוך גורי תפילה זה דבר חשוב מאוד. ובשכר המצווה הזאת זה יסייע לו שלא ייקשה בדברים שיפסידים את העולם הבא. עכשיו, הדעת רבי יוחנן נפסקה דרך אגב להלכה. ההלכה נפסקה כמו רבי יוחנן, שגם בתפילת ערבית צריך לסמוך גאולה לתפילה. נראה בהמשך יותר בהרחבה, אבל... אבל זה לא ההלכה. אה? מה זאת אומרת? היום אתה קורא קדיש באמצע. עוד מעט הגיעה, לכן חזרתי וניסיתי את הסוגיה ואז נמחים לזה. אומרת הגמרא, ומייקה מפלגה, מה המחלוקת שלהם? מה אתה? רבי יוחנן אומר, לא צריך לסמוך גאולה תפילה. רבי יהושע בן לוי אומר, רבי יוחנן אומר, צריך לסמוך, ורבי יהושע בן לוי אומר, לא צריך. מה המחלוקת? אומרת הגמרא, איבא איתמה קרא, איבא איתמה סברא. כלומר, שתי תירוצים יש לך. גם מפסוק יש לי תירוץ להביא לך, וגם מסברא, לכל אחד יש סברא משלו. כבר מתחילה לתרץ, איבא איתמה סברא. כלומר, היא מתחילה בתירוץ האחרון. במה היא תסליק פתח? הרבה פעמים הגמרא, במה שהיא מסיימת, היא פותחת. זאת אומרת, הגמרא אמרה לך, יש לי תירוץ להביא לך מפסוק, ויש לי תירוץ להביא לך מסברה. אז היא סיימה עכשיו לדבר על הסברה, אז היא ממשיכה. בסברה, אני אגיד לך כך וכך. מה הסברה? ורבי יוחנן סבר, גאולה מאורתא נמי הווה. אלא גאולה מעלייתא, לא הביא אלא עד ספרה. ורבי יהושע בן לוי סבר, כיוון דלא הביאה אלא מצפרה, לא הביאה גאולה מעלייתה. מה הכוונה? כאן הגאולה שמדובר כאן זה גאולת מצרים. בני ישראל שנגאלו במצרים, מתי יצאו במצרים? ביום. כמו שאמר לפה, אתה רוצה שנצא בלילה? אנחנו נצא כמו נסתים וכמו דם. נצא ביד רמה ביום לעיני כל העמים. שכולם יראו, בעצם היום הזה. כי יצאו כל בני ישראל בארץ מצרים. אז הגאולה הייתה ביום. אבל מה? מצד שני, היה התחלת הגאולה גם בלילה. למה? פרעה, מתי אמר להם שאתם רשאים לצאת משוחררים? בלילה, והיא בחצי הלילה, והשם יקרא כל בכור, ויקום פרעה, ויקרא למשה ולאהרון, ואמר להם, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, הולכו הביאו את השם כדבריכם. איך? באמצע הלילה. אה? נחף על הרוח. נחף על הרוח, כן, הפיג'מה, כן. לא, הוא היה בכור, פחד. פחד, גם פחד, נכון. אז כיוון שהגאולה הייתה גם בלילה, אז לכן רבי יוחנן אומר שגם בלילה יש עניין של הגאולה וצריך להסמיך אותה לתפילה. כמו שבבוקר אתה אומר לי, כיוון שהגאולה הייתה בבוקר, כיוון שהגאולה הייתה בבוקר, זה יסמוך גאולה לתפילה. גם בלילה הייתה גאולה. פרעה אמר להם שאתם משוחררים, יכולים לצאת ממצרים, למרות שלא יצאו בפועל, אבל היה כן גאולה, ולכן גם בתפילת ערבית אין לסמוך גאולה לתפילה. רבי יהושע בן לוי סבר לא. כיוון דלא הביאה אלא מצפרא, כלומר הגאולה האמיתית שהם יצאו בפועל זה היה רק בבוקר, מצפרא. אז לכן מה שהיה בלילה זה לא גאולה מעלייתא, כלומר זה לא גאולה שלמה. ולכן אין צורך לסמוך גאולה לתפילה בערבית. זה סברת רבי יהושע בן לוי. והיא באה את המקרא, עכשיו תירוץ שני אומרת הגמרא להסביר את הטעמים של רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי בפסוקים. והיא באה את המקרא, ושניהם מקרא אחד דרשו, דכתיב. בשוכבך ובקומך. רבי יוחנן סבר מקיש שכיבה לקימה. מה קימה קריאת שמע ואחר כך תפילה? אף שכיבה נמי קריאת שמע ואחר כך תפילה. רבי יהושע בן לוי סבר מקיש שכיבה לקימה. מה קריאת שמע סמוך למיטתו? אף שכיבה נמי קריאת שמע סמוך למיטתו. כן? רבי יוחנן אומר בפסוק, איפה כתוב קריאת שמע? איפה רמוד? בשוכבך ובקומך.
אז רבי יוחנן אומר, אני מקיש שכיבה לקימה. הקימה זה בבוקר, הרי שם אמרנו שבבוקר בתפילת שחרית לכולי אלמה, סומכים גאולה לתפילה. אז רבי יוחנן אומר, אני מקיש קימה, אני מקיש שכיבה לקימה, כמו שבקימה עדיין בזמן של הקימה בבוקר, אתה מסמיך גאולה לתפילה, כלומר אתה קורא קודם כל קריאת שמה, אחר כך תפילה. אותו דבר בזמן שכיבה בלילה, אתה אומר קודם כל קריאת שמה, ואחר כך תפילה. ככה לדעת רבי יוחנן. איך הגעת למפקן, צריך לסמן קריאת שמה לגאולה? אבל במזמורים בתהילים. מזמורים בתהילים שהזכרנו. מי לא רבי יהושע בן לוי אומר לו, אני סומך שכיבה לקימה בצורה שונה. מה קימה בבוקר הקריאת שמה היא סמוך למיטתו? כלומר, כשאדם קם בבוקר, הקריאת שמה היא סמוכה למיטתו. נכון. נכון? יד קודם כל קריאת שמה, אחר כך תפילה. אז ביחס לתפילה היא סמוכה. אז אותו דבר בלילה בשוכבך, הקריאת שמה צריכה להיות הכי סמוך למיטתו. דהיינו, קודם כל תתפלל תפילת ערבית, ואחר כך תקרא קריאת שמה, ואז נמצא שקריאת שמה, באופן יחסית לתפילה, יותר סמוכה למיטתו. כלומר, לזמן שכיבה שהולך לישון. ככה סברת רבי יהושע בן לוי. ממשיכה הגמרא. מיטיב מור ברי דרבינה. בערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה. והיא אמרת באי לסמוך על הקסמך גאולה לתפילה והבאי לממר השכיבנו. אומרת הגמרא, בבקשה הגמרא, רבי יוחנן אתה אומר סובר שצריך לסמוך גאולה לתפילה, אבל אנחנו ראינו שבערב יש לנו שתי ברכות לפניה לפני קריאת שמה ואחת לאחריה, שתי ברכות לפניה, מעריב ערבים ואהבת עולם. ולאחריה, אחרי קריאת שמה, יש לנו ברכת... לא, סליחה. שתיים לפניה ושתיים לאחריה, תהיתי. חילה, שתיים לפניה זה מה שאמרנו, שתיים לאחריה, אמת ואמונה, גל ישראל, והשכיבנו שתי ברכות. אז רגע, הוא אומר, אחרי שאתה חותם בתפילת ערבית גל ישראל, מה אתה אומר? אתה מתחיל השם של פתח תפתח? אתה אומר, השכיבנו, יש לך עוד ברכה, השכיבנו. השכיבנו זו לא גאולה. אז אתה לא סומך גאולה לתפילה. אז הנה משנה מפורשת, לא כדעת רבי יוחנן. אם אתה אומר שצריך לסמוך גאולה לתפילה, אז איך אנחנו אומרים השכיבנו? היינו צריכים גם בערבית לומר, ברוך אתה השם גאל ישראל, מי ידע לך לשם ספר תפתח? תהילות זה לא עוד חלק? מה? תהילות לילה עליון. לא, זה חלק. למה? תהילות עומדים. אבל בסדר, אתה אומר את גאל ישראל. זה סימן העמידה, זה לא... רגע, זה. אתה אומר תהילות, ואתה אומר גאל ישראל, מה רע? השכיבנו בתהילות. לא? לא. איזה תהילות? תהילות בבוקר, תהילות בבוקר אומרים. תהילות של הבוקר שאז עובדים. מה צריך לעמוד? אבל על כל פנים, הגמרא בבקשה רבי יוחנן, אז רואים מכאן שלא צריך לסמוך, ואולי תפילה בלילה. אומרת הגמרא, אמרי, כבד התקינו רבנן השכיבנו, כי גאולה רכתה דמיים. אומרת הגמרא, תירוץ. כיוון שהחכמים תקנו לנו בתפילה נוסח השכיבנו, זה נקרא המשך של הגאולה. זה המשך של ברכה הראשונה. השכיבנו זה המשך, כיוון שתקנו החכמים זה נקרא כמו המשך. כי גאולה אריכתא דמיא, כאילו ברכת גאולה ארוכה אחת על התפילה. והיא לתמה אחי, מה מוכיחה את דבריה, והיא לתמה אחי, שחרית איך היא מציא סמיך? ואמר רבי יוחנן, בתחילה אומר השם שפתי תפתח, ולבסוף הוא אומר, יהיו לרסון עם רפי. אלא הטעם, כיוון התקינו רבנן לממר, השם שפתי תפתח, כי תפילה ריכתה דמיה. אחד עמי, כיוון התקינו רבנן לממר, השכיבנו, כי גאולה ריכתה דמיה. הגמרא מוכיחה את דבריה, שכל דבר שתקנו חכמים בנוסח התפילה, זה לא נקרא הפסק, זה נקרא המשך אחד עם כל התפילה שראינו. מה הראיה? אומרת הגמרא, בבוקר, הרי לכולי עלמא, צריך לסמוך גאולה לתפילה. כמו שראינו במזמור בתהילים, מזמור יוטט וכ', יוטף מסתיים, יהיו לרצון עם רפי, כלומר עניין של התפילה, וביד אחר כן יענך השם יום צרה, ראינו שסומכים גאולה לתפילה. אז בבוקר לכולם הסומכים גאולה לתפילה. אבל רגע, איך אתה אומר סומכים גאולה לתפילה? הרי רבי יוחנן אומר שאדם צריך קודם התפילה לומר השם שפתי תפתח. ומי שאומר, כן, בהתחלה צריך לומר השם שפתי תפתח, ובסוף התפילה יהיו לרצון עם רפי, את הפסוק שאנחנו מכירים. עכשיו לכאורה, השם שפתי תפתח, אז אתה עושה הפסק. הרי זה קודם התפילה, אחרי כן אתה אומר ברוך אתה השם, אז איך אתה אומר, איך אתה עושה הפסק? הרי צריך לסמוך גאולה לתפילה, אלא ודאי שכיוון שנקנו החיים לומר פסוק השם שפתי תפתח, אז ממילא זה נקרא כמו המשך של ברכת הגאולה, כמו גאולה ריכתה דמיה. אז אותו דבר, ברכת השכיבנו בערבית, כיוון שנקנו החיים לומר השכיבנו, זה נקרא גאולה ריכתה דמיה. ככה מסקנת הגמרא. מה הטעם באמת שאומרים השם שפתי תפתח?
המערש"א כותב, הוא אומר, בפסוק הזה יש שתי דברים. השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. בדרך כלל שאדם הולך לפני אדם גדול, או שאדם שהוא מגיע לדרוש לפני ציבור, יש לו שתי בעיות. יש כאלה קודם כל שבכלל פותחים את הפה. פעם ראשונה יש כאלה שיש להם פחד יותר מדי, לפני אדם גדול וכדומה, לא מסוגלים לפתוח את הפה אפילו. דבר שני, גם אחרי שאתה פותח את הפה, אבל שדברים יצאו ברורים, שדברים יצאו מתוקנים כמו שצריך, אז זה עוד מעלה. אז לכן אנחנו מתפעלים כך, השם שפתי תפתח, אדם עכשיו עובד לפני מלך, מלכו של העולם, אז תיתן לי את האומץ לפתוח את הפה קודם כל, וגם אופי יגיד תהילתך, שאני אדבר כמו שצריך, יגיד את המחות כמו שצריך, לא יתבלבל, לא יתאה. זה דוד המלך התפלל, אנחנו הלוואי, איזה פחד, איזה מי שמח בכלל, איפה הוא מתפלל, הלוואי שאנחנו נכוון דעתנו ככה. כל אחד? מישהו מרגיש פחד לפתוח את הבית ב-18? מי שהם מרגיש פחד, לא יודע, אולי יהיה הלס דבר. בסדר, אבל מה, אני אפחד פה? אני אפחד בעולם הזה, מה שאני לא קשור. די, אין ספק. אתה לא עולה לשאלה. אני לא מצדיק את זה. אני אומר, כאילו, זה המצב בינתיים. לא, אבל פה, מה, בשביל זה... נכון, נכון. למה אתה נשמת רבנו לעולם? נכון. בשביל זה, אני אפתח את זה לעבוד על מה הכוח של זה. נכון. מה, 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 ירושלמי כתוב דבר עוד מזעזעו, אומרים כאשר אדם פותח בתפילה שלו ואומר השם שפתי תפתח, זה כאילו הוא לוחש דבר באוזן חברו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בשעה שאדם מתפלל, אתה אומר אתה, יכול להיות, הנה, גם אני יכול להגיד לך עכשיו אתה מולי, אבל אתה מדבר בקדוש ברוך הוא. באוזן חברו, אתה כן. מה זה? מה זה? אתה רוצה להגיד מישהו סוד? אתה רואה תוך האוזן, אתה מטר ממנו. אותו דבר זה... רבי נחמן אומר בהתבודדות. דבר עם השם כמו עם חבר טוב. אבל כאן אני אומר יותר מזה. עם חבר טוב אתה מדבר, שם לו יד על הקצה, בסדר. כאן אתה לוחש לו משהו באוזן, אתה מתקרב עד מילימטר ממנו. זה דבר גדול מאוד, זה מזעזע, אנחנו לא שמים לב לדבר הזה. אז זה אולי אדם שהתבונן בדבר הזה, זה קצת יביא לו פחד. יחשוב באמת שהקדוש ברוך הוא עכשיו נמצא ממש... ליד הפה שלו. זה הבא, שאני מתאים לנו את האמונה הזאת, לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה את זה. ומקשיב לכל אחד, זה הכל. נכון, זה ירידת הדורות. למה אתם לא מונעים הקדוש ברוך הוא לגזור גזירות, אמרו לו, איך אני אמין? מה אם כל אחד יעשה שעה במשך 24 שעות, והוא רואה לו כל שעה הזאת, כל שעה, הוא עוזב את הכל. הוא שומע את הבן אדם, אז הוא לא גוזר גזירות. נכון. אתה מברסלב, נכון? זה מה שאני... טוב. על כל פנים, עכשיו כאן לעניין הלכה, הלכה נפסקה כדעת רבי יוחנן, כאן תוספות מציינים, שנפסקה הלכה כדעת רבי יוחנן, שצריך לשמוך גאולה לתפילה גם בתפילת ערבית. ואיך אנחנו אומרים משכיבנו, כמו שהגמרא אומרת כאן, כי גאולה ריחתה דמיה. רבנו יונה כותב כאן, מה הטעם באמת שהשכיבנו זה כמו גאולה ריחתה. השם שפתי תפתח זה מובן, למה? כי זה שייך לתפילה. אז אפשר להבין את זה שזה מתקשר לתפילה, בסדר, אני מבין. אבל השכיבת לכאורה זה בקשה בפני עצמה, אין לה קשר לא לכאן ולא לכאן, לא קשור לתפילה, הקדמה לתפילה ולא קשור לגאולה, מה הקשר? אז הוא אומר שברכת השכיבנו באמת מתקנה זכר למה שהיו אבותינו מתפללים במצרים בשעת מכת בכורות. בשעת מכת בכורות כאשר עבר המלאך המשחית והיכה כל בכור בארץ מצרים, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו הלך והיכה כל בכור בארץ מצרים, אז עם ישראל פחדו, אמרו אפילו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שאצל עם ישראל לא יקרה שום דבר, אבל הם פחדו, כמו שראינו בעמוד א', שמא יגרום החטא. פחדו אולי שמא הם חטאו באיזה דבר מסוים, ואז שלא יגרום החטא, וגם כן הם יכו בעונש הזה. למכן הם היו מתפללים מהקדוש ברוך הוא בשעת מכת בכורות, שתציל אותנו, הסר השטן מלפנינו ומאחורינו, שלא תביא לנו את המכת בכורות. ולזכר אותה תפילה, אנחנו מתפללים בתפילת ערבית בדווקא את תפילת השכיבנו, זכר אותה תפילה. אז לכן זה נשמח, זה שייך גם כן לגאולת מצרים. הרי גאל ישראל זה מדבר על הגאולה של הילדה במצרים. הגאולה במצרים הייתה בלילה, ההתחלה שלה הייתה בלילה, שפורה אמר להם שאתם יכולים לצאת. ובאותו זמן היה מכת בכורות. ולכן לזכר לזה אנחנו מתפללים תפילת השכיבנו. וזה השייכות שיש בין השכיבנו לבין גאולה. זה לא סתם כי גאולה עריכת הדמיה, יש לזה קשר. ככה הוא כותב. על כל פנים, לכאורה, יש כאן עוד שאלה, איך אנחנו אומרים קדיש? וקדיש גם כדבעיה. אז גם בעניין קדיש, כתוב בהלכה, כיוון שחכמים תקנו לומר את הקדיש הזה, אז לכן גם כן זה נחשב כחלק מהתפילה. יתרה מזוקן תוספות כותבים, שהיו כאלה שנוהגים לומר את הפסוקים, יראו עינינו וישמח ליבנו. עד היום המרוקאים, יש קהילות במרוקאים שאומרים את זה, אלה המרוקאים החזקים ששואלים על המינה קלה כבחמורה, מוצאים סידור בפני עצמו, הכל שיהיה עם דוקדק, לפי מנהגי מרוקו.
אז הם ממשיכים עדיין לומר את הפסוקים האלה, יראו עינינו. מה זה הפסוקים האלו? זה פסוקים שיש בהם 18 אזכרות, היי אזכרות, שהם כביכול היו תחליף לתפילת 18. הרי אמרנו שתפילת ערבית היא רשות. בדורות הראשונים, הראשונים הראשונים, ממש, שהבתי כנסת הכל היו, היו בשדות, היו הולכים להתפלל בשדות, אז אנשים היו מפחדים, האם היו אומרים, היינו מתפללים תפילת ערבית, הגיע בחושך, פעם הלכת את כל השדות בלילה, נחשים, עקרבים, או סגר של מזיקים וכדומה, מפחדים לזה. אז מה הם עושים? מתפללים ערבית מיד, ברגע שהגיע הזמן, ומקצרים. היינו אומרים, תפילת ערבית רשות, אז בשעת הסכנה, אפשר לקצר, אז כנגד זה, כדי שלא תשתכח כביכול תפילת ערבית, היו אומרים 18 פסוקים, עם 18 אזכרות, וחותמים בסוף ברכה מסוימת, חותמים, עושים חתימה בסוף, ובזה כאילו זה לצאת ידי חובת תפילת ערבית, תפילת ערבית, תפילת ערבית. אז בהם התוספות כותבים, לכאורה, זה בעיה. פעם שהיו אומרים את הפסוקים האלה, זה בסדר, זה במקום תפילת 18. אבל היום, שאנחנו מתפעלים 18 בבתי כנסיות, בלי שום חשש לסכנה וכדומה, אז איך אתה עושה הפסקה של הפסוקים האלה בין השכיבנו לבין תפילה? עד היום מרוקאים עושים את זה, המר"ן בשולחן ערוך מזכיר את המנהג הזה. הוא אומר שאנחנו לא נוהגים את זה, אבל הוא מזכיר את המנהג הזה, הוא אומר שאין בזה בעיה, אני יכול למה אין בזה ואני יכול לזה הפסק. אז בסופו אומרים, כיוון שמעיקרה נהגו את זה על פי הוראת חכמים, והשאירו את זה, אתה כאן לא עושה את זה במקומה, ולכן גם כי זה נחשב כגאולה ריכתה דמיה, כמו כאן ראינו, כל תוספת שהוסיפו רחמים, לא סתם אדם יוסיף מדעתו, תוספת שהוסיפו רחמים ונשארה, אפשר להגיד אותה ואין בזה בעיה. אנחנו שוב לא נוהגים בדבר הזה, מרוקאים יותר נוהגים בזה, אבל בעיקר אני צריך לדעת, אז זה דבר הקדיש, הקדיש שאנחנו אומרים, זה תקנת רחמים, אז לכן גם הקדיש הזה הוא לא נקרא להפסד. מרן בשולחן ערוך כותב, שהרבה פעמים החזן, כאשר מגיע הזמן של הגשמים, צועק ברך עלינו, צועקים ברך עלינו, עוד לפני שהוא מתחיל את התפילה, היה צועק ברך עלינו. אז מרן בשולחן ערוך כותב שאין בזה בעיה. למה? כיוון שהאמירה הזאת היא לצורך התפילה, אז אין בזה בעיה, יש לנו כלל בהלכה. כל דבר שהוא לצורך המצווה, לצורך הברכה, אין בזה בעיה. כמו אדם שנתן ידיים, בא לברך המוציא, אומר איפה מלח, איפה זה, זה לא הפסק, אף על פי שהוא עדיין לא... לא אכל, אה? אותו דבר במפס, רק הוא ברור. גם בראש אותו דבר, אדם שאומר יעלה ויבוא, מזכיר, החזן מזכיר יעלה ויבוא, אפילו שהוא עדיין לא התחיל, אשר ספת, כלומר, לפני שהוא התחיל, אשר ספת את איתך, אומר, אין בזה הפסק, אין לצורך התפילה. היום כבר לא עושים את זה, היום בדרך כלל, לצל אשכנזי, כל השם בכוח. נותנים פתיקה. של הספרדי, כל זה ממד דקה. כל זה ממד דקה, שמגיע יעלה ויבוא, אז רואי כמה יעלה ויבוא, אומרים ברך עלינו, כל מה שצריך לומר. כל אחד יסיים לנגוע. עדיף לא לדבר, אם אפשר על ידי רמזים אחרים זה עדיף. אבל מה יש כאלה שכל אחד חושב שאם הוא לא יגיד, כולם ישכחו. אז אתה שומע פתאום, 20 אנשים, ברך עלינו, ברך עלינו, ברך עלינו, ברך עלינו. אין לך כבר סיכוי לשכוח. אבל אתה מילה זה לא טוב. כי זה יכול גם לבלבל. יש כאלה שהתפעלים בלי סידור, התפעלים בעצימת את זה. יכול ממש לבלבל, אני כמה פעמים קראתי שהתבלבלתי מזה. אחד שומע ברך עלינו בסדר, קלטתי, ברך עלינו נגמר, זהו. עוד אחד, או השלישי, והחמישי, והעשירי, לא תמיד. כל אחד בהתלהבות שלו. כל אחד בהתלהבות שלו. בדרך כלל יש שאלה. אלה שאומרים את הברכם, אתה גומר, אתה עוד בהתחלה. שפת הגיסה, אבל כל אחד. כן, זה לא מביא. זה פלא, פלא אמריה. שלתנו קדום מהרה ברצון. כן. כן, ממשיכים, סוגיה הבאה. אמר רבי אלעזר, אנחנו נמצאים בדף ד' עמוד שני, בשתי שורות לפני האמצעיות, סוף השורות האמצעיות, הבינוניות. אמר רבי אלעזר, אמר רבי אבינה, כל האומר תהילה לדוד בכל יום, שלוש פעמים, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מה היא טעמה? קודם כל, מה הגמרא אומרת כאן? מי שאומר תהיה לדוד, זה היה מזמור, תהיה לדוד המחאה לגדול. מה שאומרים לפני מנחה, לפעמים בשער, עשוי יושב ביתך, בדיוק. מי שאומר שלוש פעמים ביום, לא חשוב לדבר, מה הטעם? אילמה משום דאתיה באלף בית, כלומר, אם תגיד לי משום שהמזמור הזה חשוב שהוא מסודר לפי אלף בית, בכל אורח, חלק כאן לפי סדר אלף בית. מוצמור עוד אחד חסר רבו. או איזה עוד? נו. איפה עוד אלף? איפה עוד אלף? אשרי זה לא אחד, המזמור מתחיל מתהילה לדוד. אשרי, אבל מתחיל מאשרי. המזמור מתחיל מתהילה לדוד. אשרי יושבי ביתך, הטור כתוב, בטור, בשולחן ערוך כתוב, שמה הטעם שהוסיפו העם, נהגו להוסיף את המילים אשרי יושבי ביתך, כיוון שמגיעים מהעבודה לתפילת מנחה,
אז לרמוז על זה שישיבת בתי כניסיות לבתי מדרשות יש בהם מצווה. הגמרא אומרת, אדם שייחס לבית כניסיות וישב, כי יהיה מצווה. מנהלת, אשר יושב בידיך עוד ידוך הסלע. אז לכן קבעו לומר לפני תהילה לדוד שתי פסוקים האלה, אשר יושב בידיך עוד ידוך הסלע. גם בן אדם יושב בבית, אשר בביתך. לא, ביתך, לא ביתך שלך. זה לא כל מיני מעלונים. ביתך של הקדוש, נכון, זה עוד משהו. אבל עדיף ביתך של הקדוש ברוך הוא. זה שמה שתי דברים. אז זה הלאה קובע, לא אומר בכלל, יש כאלה שזה כן שבועים לקריאה. אבל האותנון לא רשמו אותה ב... מה? מה? האותנון. האותנון עוד מעט נגיע לזה בגמרא, אתה כבר לא מגניע את הגמרא. אז איפה את א' עכשיו? אתה יודעת א'. אז אני אגיד לך. חזק וברוך, אורי ממך. המזמור מתחיל מתהילה לדוד, אבל תהילה לדוד זה כמו כותרת. תהילה לדוד. מה תהילה לדוד? אורי ממך, אלוהי המלך. אז תוכן של המזמור מתחיל מהמילה אורי ממך. אורי ממך זה אות א'. תהילה לדוד מתחיל בתא. נכון, אבל אני אומר, תהילה לדוד זה כמו הכותרת. התוכן העיקרי של המזמור זה מהמילה ארום ממך, מהתיבה ארום ממך. אז משם אתה מתחיל להיות האלף בית, תהילה לדוד זה כמו כותרת. כמו למנצח מזמור לדוד. זה הקדמה, דוד המלך ניצח וזימר את המזמור הזה. מה הוא זימר? כל המשך, כל דבר גם כאן. אז הגמרא מנסה לברר עכשיו מה הטעם שהמזמור הזה הוא כל כך חשוב, שמי שאומר אותו שלוש פעמים בכל יום, ופתר משהו בין הרבה. דרך אגב, רש"י אומר שלוש פעמים כנגד שלוש תפילות. זאת אומרת, נראה מרש"י שהיו אומרים את זה שחרית מנחה ערבית. איך היום אנחנו לא נוהגים ככה? אנחנו נוהגים להגיד פעמיים בשחרית, אחד בפסוקי דזמרה ואחד לפני ובא לציון, ופעם שלישית אומרים את זה קודם מנחה. אבל לכן אמי, הגמרא לא אמרה מתי, העיקר שלוש פעמים בכל יום. אומרת הגמרא, מה אתה? אם משום שאתיה וא' ב', אם בגלל שהמזמור הזה חשוב שהוא מסודר לפי הסדר א' ב', נמה, אשרי תמימי דרך, דעתיה ותמניה אפי. אומרת, אני ככה, יש לך מזמור קי"ט. קי"ט, דרך אגב, אמרו שהוא סגולה, אדם ששותה כוס תה ורוצה שיתקרר, יש סגולה. סגולה לקרוא קי"ט, זה מזמור. זה סגולה בדוקה. סגולה בדוקה ונוסה לקירור התה עד פושר, כן, לא כרגמור. שיהיה פושר. על כל פעמים אומרת לגמרי, מה אתה מחפש? מזמור שיהיה לך בסדר א' ב', יש לך אשרת ימי דרך שלהם פי שמונה. כל עוד שם כפולה שמונה פעמים. א' כפול שמונה. בכל עוד יש שם הרי שמונה פעמים, שמונה פסוקים. וגם תאותנו. וגם תאותנו, אתה כבר יש לך שם. אז מה אתה הולך לתהילה לדוד? אלא אומרת הגמרא, משום דאית ופותח את ידיך. כלומר, המילה פותח את ידיך הוא משביע לכוחי רצון. הפסוק הזה הוא פסוק מאוד חשוב. למה? כי הפסוק הזה, האדם מגלה שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא, שהוא משביע לכל חי רצון. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא זן את הכל העולם כולו. מהאדם הכי גדול עד הבריאה הכי קטנה. מבצעי קנים עד קרני רעמים. לא משנה, כולם הוא זן. אז אולי בגלל הפסוק הזה יש חשיבות למזמור. אומרת הגמרא, אם ככה נמה הלל הגדול, נכתיב בן, נותן לך לכל בשר, אומרת זה כבר אם ככה, הנה יש לך גם בהלל הגדול, זה מזמור של הודו השם כי טוב כאילו עולם חסדו, כל הכאילו עולם חסדו, אז גם שם נותן לך לכל בשר, כאילו עולם חסדו, יש שם גם את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא מפרנס את כל בשר, את כל האדם, כל היצור. אומרת הגמרא, אלא משום דאית ותרתי, אומרת הגמרא במזמור הזה, תהילה לדוד אשר יושב ביתך, יש שתי מעלות, מעלה ראשונה שהוא על סדר א' ב', ומזמור שהוא מסודר לפי סדר א' ב', הוא יותר נאה, הוא יותר משובח. כמו שיש שירים, יש שירים שמסודרים לפי א' ב'. זה סדר יפה, זה מזמור יותר יפה, זה נותן יותר יופי לשיר שהוא מסודר לפי א' ב'. יש את חי, אז זה לא ברור. זה נותן לפי א' ב', זה נותן חן מיוחד לשיר. גם יש דבר שני. הללויה, הוא יודע שהם יכולים לראות. חכה, אז רק הוא נגיע, תשמור את זה, נגיע לזה. דבר שני שיש במזמור הזה, ההזכרה הזאת שהקדוש ברוך הוא מפרנס את כל העולם כולו, מבצעי קינים עד קרני רעמים, הכל הוא מפרנס. בגלל שתי המעלות האלו, לכן קוראים מזמור תהיה לו ידין, חכם שלום, מקשה חושייה, יש לנו עודי השם בכל לבב, בסוד ישרים והעדה. גם המזמור הזה שאנחנו אומרים במנחה מסודר לפי א' ב', נכון? עודי השם בכל לבב, בסוד ישרים והעדה. גדולים עשה, הכל לפי סדר א' ג'. לא לפי פסוקים. לא, חצי פסוק. יש לנו כלל שכל אתנח זה כמו סוף פסוק. אז גם כאן את הדבר.
יש לך לסדר לפי א' ובנוסף לזה יש בזה גם את המעלה השנייה, אז היית צריך להשלים. לכאורה יש לך גם את המעלה, מה כתוב שם? טרף נתן לי רעב, יזכור לנו בידע, יש גם את ההזכרה הזו, מה זה טרף? מה זה טרף? טרף אוכל, טרף נתן לי רעב, אז יש גם את העניין הזה של הפרנסה. אז לכאורה תחזור עכשיו לקושייה, מה הקושייה? למה? אומרים תהילה לדוד, גם מזמור ארוך, בשביל מה? היית אומר את המזמור הקצר הזה, עוד השם בכל דבר, הוא חצי מישרי שבטיך, וזהו, יש בו שתי המעלות, גם מסודר לפי סדר א' ב', וגם יש בו את העניין של הפרנסה. אז תסתכלו איך רש"י בשתי מילים עונה על הקושייה הזו. רש"י לא מדבר כל כך בקיצור, שלפעמים בכל מילה, לפעמים אפילו באות אחת, הוא מסלק לך חבילות של קושיות, ככה מפרשים מתבטאים עליו. כל מילה אצלו שקולה בסלע, כל אות. היו אומרים בדרך גוזמה, שכל, הרש"י לא היה כותב את הפירוש שלו בדיו, אלא בזהב. כל טיפה דיו יצאו זה שם הזהב. תסתכלו בראשית דיבור המתחיל, דאית בתרתי. אני אקרא מי שאין לו גמרא, דאית בתרתי, ראיתם? כן. דאית בתרתי, אומר רש"י, דאתי באלף בית. ויש בו שבע הכנת מזון לכל חי. רש"י יוסיף שתי מילים. לכל, יש בו הכנת מזון לכל חי. מה רש"י רצה לרמוז לנו במילים לכל חי? לסלק את הקושה של חכם שלום. לכאורה, יש לנו עוד מזמור, חכם, הרב, הגאון. לכאורה יש עוד מזמור, מה המזמור? עודי השם בכל לבב. גם הוא מסודר לפי א' ב', וגם בו מוזכר עניין של פרנסה. טרף נתן לי רעב, אומר רש"י, לא. במזמור הזה, באשרי יושבי ביתך, בתהילה לדוד, כתוב שנותן מזון לכל חי רצון, כלומר פרנסה לכל החיות, לכל החי בעולם כולו. ואילו במזמור הזה מה כתוב? טרף נתן? לרעב, זרק הצדיקים, זה משהו מיוחד, זה כמו אמן שרד לפיתות צדיקים, אז זה לא עניין של הפרנסה לכל העולם, אנחנו רוצים שיהיה פרנסה לכל העולם. לכן המזמור הזה, תהילה לדוד, הוא יותר מעולה מהמזמור, הודה השם בכל לבב, ולכן אמרו עליו, מי שאומר אותו ג' פעמים בכל יום, אז הוא מזומן לחיי העולם, הוא בן העולם הבא. וגם כן לקחו את ה... אם אתה מסתכל על הפרק, אותו פרק, השלוש ביתך זה בכלל שייך לפרק, שייך לפרק הקודם. זה הזכרנו, הזכרנו כאן, אמרנו למה הוסיפו את השתי פסוקים האלה בכלל? השלוש ביתך זה בכלל לא קשור, הגמרא כאן מדברת על תהילה לדוד. תהילה לדוד, ארוימך, ארוימך זה האות א', משם מתחיל המזמור. אז למה הוסיפו השלוש ביתך? אז אמרנו, כיוון שהעם היו מגיעים בדרך כלל מתפילת מנחה אחרי יום העבודה, אחרי העבודה, באים עוצרים באמצע העבודה, הולכים להתפלל מנחה. אז רוצים לרמוז להם, תישארו קצת לשבת, ללמוד, תקראו כמה מזמורי תהילים, רוצים לרמוז להם. אז אמרו להם, הוסיפו את הפסוקים, אשרי יושבי ביתך, עוד יעלוך הסלע. הגמרא אומרת, אדם שמגיע לבית הכנסת, בית המדרש, אפילו לא קרא ולא שנה, לא עשה כלום, ישב קיים מצווה, שנאמר, אשרי יושבי ביתך. אז לכן, לרמוז לאנשים את הדבר הזה, היו מוסיפים את השתי פסוקים האלו, קודם אמירת תהילה לדוד. וכן זה כבר יצא כל פעם שמאמרים תהילה לדוד, מוסיפים את הפסוקים האלו. נמשיך בגמרא. אבל דרך אגב, מדוע יש במעלה כל כך תהילה לדוד, מובטח לו שהוא בן העולם הבא? מה הקשר מובטח לו שהוא בן העולם הבא? מה העניין? אמרנו קודם כל שלא הכוונה מובטח שהוא בן העולם הבא, שבזכות זה, המצווה הזאת, הוא זכאי גם, הוא כרטיס כניסה לעולם הבא, זה לא ככה. בן ישי מסביר, הכוונה, המצווה הזאת היא כל כך חשובה, שזכותה תגן עליך, שלא להיכשל בכל מיני דברים שיכולים להפסיד אותך מלקבל את העולם הבא. אבל לא הכוונה שאדם יקרא תהילה לדוד, שלוש פעמים בכל יום, זהו נגמר, יש לו כרטיס כניסה לעולם הבא, זה לא ככה, אין כזה דבר. הזכות של המצווה הזאת תגן, לא כל מצווה יש לה את הזכות הזאת, אבל זה כן, ולמה? אז ככה. אומרים שכיוון שבמזמור הזה יש פסוק פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. דרך אגב, בהלכה כתוב שהעיקר של המזמור הזה זה הפסוק הזה. אדם צריך, שאומר את הפסוק הזה, לכוון בלב שלם, שהוא מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל חי, כמו שצריך, כל אחד, כל גבייה וגבייה, די מחסורה אשר יחסר לה. ואדם שלא כיוון בזה, אלא צריך לחזור, לחזור, כי זה העיקר של המזמור. אז כיוון שהכוונה העיקרית של המזמור כאן זה האמונה בקדוש ברוך הוא שהוא נותן טרף ונותן מזון ופרנסה לכל אדם ואדם, אז בזכות האמונה הזאת אדם זכאי לבית העולם הבא. כי אדם שהוא לא מאמין, אז איזה איך הוא יזכה לעולם הבא? ואדם שיש לו את האמונה, האמונה זה דבר גדול מאוד, אדם שיש לו את האמונה, אז הוא, יש לו את הזכות הזאת שהמצווה הזאת תגן עליו כדי שיקבל את העולם הבא. אני יודע שאצלנו במשפחה נהוג ביום שבת, בטח אצל הרבה אנשים, שעושים את תהילת ידיים, אחר כך אומרים מזמור לדוד, ואחר כך אומרים כאמור, כאילו עד כזה, כמו שנאמר, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. נכון, נכון, יש הרבה... אפילו שזה הפסק.
העיקר הדין זה לא... אני כל העיקר הדין, העיקר הדין צריך לדעת. אדם אחרי שנטל ידיים, וביחד נטילת ידיים, והוא בא לאכול פת, מעיקר הדין יכול לדבר, אבל בהלכה כתוב שטוב מאוד שלא ידבר. אז לכן העברת הפסוקים האלה, מזמור לדוד השם רואה לו יחסר, או כאמור, כשאומרים, זה נהוג דרך אגב הרבה, הרבה עדות, לא רק אצל, גם אצל הרקים, אצל הפרסים, אז אין בזה שום בעיה, שום בעיה להגיד את הפסוקים האלה. כל הבעיה שהתריעו על זה הפוסקים, יש כאלה שאחרי שהיו מברכים המוציא לכם מן הארץ, אז אומרים, מזמור לדוד השם רואה לו יחסר. היי, אתה עושה פסק, מה אתה עושה? אז כל התירוצים, התירוצים, ואני אמרו, עדיף לא להגיד. אבל קודם לכן אין בזה שום בעיה, ואדם יכול להגיד. הרי כמו שאדם יושב בדל עד שכולם יבואו, תגיד, נזמור אדם ישב רואה נחסר, הרוויח מצווה. כן, אמר רבי יוחנן, מפני מה לא נאמר נון באשרי? למה נון לא נאמר? לא, אין, אין את המילה נון באשרי. זה נפילה. או, מפני שהנה, תראה, מפני שיש בה מפלתן של שונאי ישראל. תכתיב נפלה. לא תוסיף קום בתולת ישראל, כיוון שבאות נון יש פסוק של פורענות חס ושלום על שונאי ישראל, שונאי ישראל הכוונה בלשון כינוי, הכוונה לא על שונאי ישראל. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, לכן דוד המלך נמנע מלכתוב את האות נון בפסוק במזמור הזה, תהילה לדוד. כאן שואלים באמת, אז מה? בגלל זה, בגלל שאין את הפסוק הזה, יש לנו כל מזמורים של איכה, מה באיכה? אין, איכה הרי מסודר לפי א' ב'. כל המגילת איכה זה פורענות של עם ישראל. מה כבר? זה שאמרת אותו היה ירוסי אצל הבדודה של זה. מה? הבדודה קום לה, בעלה של הבן של מרגלית. של בן של מרגלית. אני אמרה את שלא. בעלה קום לה? רון. אורן. רון. רון. אז הוא היה לו ירוסים, זה בסוכות, אצלם בבית, זה ניסי. נו. אז שאלו את השאלה הזאת. איזה עוד חסרה וזה? אז הוא אמר, נו, למה? הוא אמר, זה נפילה. עכשיו יש לך שאלה, יש עוד הרבה פסוקים. יש כל פסוק, כל מילה, כל אות שתביא א', ב', ג', יש בה פורענות, כי הרי מגילת איכה מסודרת לפי סדר א', ב', וכל כולה מלאה בפורענות. אז אם כן, אז בכלל תגיד את דוד, אז מה מצאנו בעוד נות? זה נפילה כאילו. ויש דברים יותר גרועים גם, מה? יש כל מיני דברים. אז את השאלה הזאת... יש, את השאלה הזאת שנו את הרשב"א. והוא תרס תירוץ מאוד יפה. הוא אומר, מגילת איכה אומרת לך כל הפורענות שהייתה לעם ישראל. אבל כאן במזמור הזה, בפסוק הזה, בנביא עמוס כתוב, נפלה לא תוסיף קום בעתיד. אז לכן הדבר הזה חמור מאוד. זה על העתיד. אם זה מה שהיה, מה שהיה, היה, מה נעשה? הוא אמר מחפה עוון. אבל לקחת מילה שמדברת על העתיד ולעשות ממנה פסוק, זה אל תעשה, זה סימן לא טוב. לכן הוא אומר, נפלה לא תוסיף קום, לכן דוד המלך לא רוצה להגיד את האות נון. זה הסיבה. לא, אבל גופית אתם באות נון. אה? יש בו, לא, פורענות אבל, פורענות, על שונא של ישראל. כאן בפסוק כתוב, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, פורענות לצבא, כמו שאומר, על עם ישראל. לא, דווקא באשר שבתך, הורידו את הפסוקים עם האות נון, כאילו, לא שמו. אה, לא, במזמורים אחרים שמו את האות נון? כן. לא, הפסוקים החיים שמו את האות נון. שאלה יפה. שאלה יפה. שאלה יפה, הוא אומר, לכאורה מה הגמרא אומרת? שלא שמו את האות נון כאן, למה? כיוון שיש בה פורענות. פסוק של פורענות, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. אז הוא אומר, ככה מזמור קי"ט, גם כן מסודר לפי א' ב', יש את האות נון, נר להגיד לברך, כל האות נון, הוא מופיע שם. זה ששלום גם אמר. אה? במערבה מתרצלה הכי נפלה ולא תוסיף לנפול עוד קום ולא תוסיף לנפול עוד. קום בתולת ישראל. כלומר, במערבה זה כינוי לארץ ישראל. ארץ ישראל נקראת מערבה. למה? היא הייתה במערב של בבל. הגמרא הייתה הרי נכתבה בבבל. זה תלמוד בבלי. לא בבלי נכתב בבבל, על ידי רבינה ורב אשה. ארץ ישראל הייתה מערב לבבל. אז לכן תמיד שאמרו כל מיני שמועות בשם חכמי ארץ ישראל, קראו להם במערבה, במערבה אמרה. מערבה. כן, אז מה הם אמרו? הם פירשו את הפסוק הזה לשבח. הם פסקו את הפסוק בצורה שונה, ואז יצא מזה שבח. איך פסקו את הפסוק? נפלה לא תוסיף.
כלומר, הנפילה שהייתה לעם ישראל לא תוסיף, לא היה עוד נפילה, אלא קום בתולת ישראל, כלומר, תקום, התנערי, אפר, קום ושבי. אבל גם לאב, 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 נפלה עטרת ראשנו. כן. אז זה גם בנון, נפלה עטרת ראשנו. נכון, זה איכה, זה מקרה איכה, אבל זה מה שהיה, לכן הדגשתי. בגלל איכה, זה מה שהיה. גם בנפלה עטרת ראשנו, רבי נחמן מביא. כן. בראשי תיבות נער. נער, נפלה עטרת ראשנו. נער. נער, מה הכוונה? עומדי שם... רמז. לא, עומדי כאילו ש... מי שהתאמן, זה שלום, אז הוא יוצא כאילו שהוא עוזר להיות כאילו... נער. רב, אבל אני חושב שיש פה איזה קושי מסוים בנושא הזה שלנו. הרי אם אתה מסתכל בשביל שהוא יתכה במזמור הזה, הוא לא מדבר על... הוא מדבר על השם של הבורא, וכל פסוק הוא כל אות משבח את השם. ליהודי, זה, אז מה, בינון אפשר להגיד, נותן לחם לכל בשר, מה הקשר לנפלה? לא יודע, לא מסתדר לי. עוד פעם מסתמנת את ה... יאללה, איך למצוא איזה מילה שיש בה שבח, בינון? זה סך הכל לגורם עולם, לא מדובר על בני אדם נפלה, הוא סך הכל, הוא המזמור הזה. מה? יכול שהוא קיבל את המזמור הזה, לא קדם. בכל יום מרחק, אבל שלא רגע דרך שלך לא מבעד. וכל התנאים, כל התנאים, לא מבעד. מה שייך פה להגיד נפלה, בינון, מה? הוא לא מסתדר לי. לא פתוע בכלל. האוטנון היא מסמנת את הנפילה, כי במשהו אחר. בפסוק אחר. כל המזמור הזה הוא... לא במזמור הזה, במקום אחר. מזמור ששבח לבורא העולם, כל מיני דברים כאלו. לא מסתדר לי שאתה יכול להגיד נו נפלה. אז אמרת, אתה לא יכול להגיד בלמד, איזה מילה לא טובה. הגמרא לא רצתה שדוד המלך יגיד נפלה. ולכן הוא לא אמר את זה, אלא הגמרא... הוא לא צריך להגיד נפלה. נכון, אתה צודק. הוא יכול להגיד גם כן... לא צודק, קרוב. אני יכול להגיד לכם סוף מילים. כוונת הגמרא, כוונת הגמרא, כיוון שהמזמור הזה מסודר לפי סדר א' ב'. כלומר, אז כל פסוק הוא רומז לאות מסוימת, נכון? אז כיוון שבנון מצאנו עניין של פורענות, לכן דוד המלך לא התייחס לזה, לא כתב בנון. אתה שאלת שאלה אחרת, מה ששאלו גם כאן. שיש מזמורים, קוף יוטט, הוא גם מסודר לפי א' ב' וכל מזמור, זה קושייה, צריך להם, לא יודע, אין לי תשובה. זה שאלה. אבל לא, כוונת הגמרא ברורה, כיוון שיש הרבה פסוקים שמתחילים בנון, אין בזה בעיה. רק שם המזמור לא מסודר לפי א' ב', אז לכן זה לא מיוחד לנון, זה לא משהו מיוחד בנון. אבל כאן זה משהו מיוחד לנון, אז כיוון שבנון זה עניין של נפילה, לכן אל תכתוב את זה. נכון, בסדר, צריך להעין בדבר הזה. טוב. אמר רב נחמן בר יצחק, אפילו אחי, חזר דוד ושמחה ברוח הקודש, שנאמר, סומך אדוני לכל הנופלים. בן ישעיה יש לו כאן קושייה, הוא אומר בכלל, מה הגמרא אומרת, דוד המלך לא כתב נון בגלל שיש פסוק בעמוס, נביא עמוס היה כמה שנים אחריו בכלל, מה הקשר לדוד המלך? דוד המלך היה הרבה שנים לפניו. הבן ישחי כותב דבר מאוד מיוחד. הוא היה ברוח הקודש כאן. הוא אומר שכל הנבואות כבר כביכול היו בכוח, כל הנבואות שהתנבאו הנביאים של עם ישראל היו בכוח אצל הנביאים כולם. כלומר הם ידעו אותם, רק בפועל להוציא את זה לפועל, מי שלא קיבל ציווי, אז הוא לא יכול להגיד כלום. ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, נבואה פלונית, תתחיל להגיד אותה, אז הוא מתחיל להגיד אותה. אבל כל הנבואות הוא כבר יודע אותם בכוח אבל לא בפועל. דוד המלך אותו דבר, ידע את הנבואה של עמוס בכוח, כלומר בתת מודע הוא ידע את הנבואה הזאת, הוא הכיר אותה, הוא לא אמר אותה ונביאים אחרים גם כן לא אמרו אותה עד שהגיע עמוס, כי רק לעמוס הקדוש ברוך הוא ציווה להגיד את הנבואה הזאת. אבל דוד המלך כבר ידע את זה ולכן על סמך זה הוא לא כתב את האות נון. על כל פנים אומרת הגמרא, אפילו אחי דוד המלך רמז לזה במזמור של תהילה לדוד. איפה? סומך השם לכל הנופלים. במקום האות נון, מיד אחרי זה סומך השם לכל הנופלים. כלומר, הנון הזאת, הנפלה הזאת, סומך השם לכל הנופלים. ומה הכוונה בזה? יש לנו להסביר דבר מאוד יפה. הוא אומר, דוד המלך בא לפרש את הפסוק, נפלה לא תוסיף קום, מה הכוונה? אם נפלה, לא תוסיף קום בתורת ישראל, הכוונה מעצמה. הרי יש לנו פסוק שאומר שבע יפול צדיק וקם. וקם מעצמו, בכוחות עצמו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כוחות כדי להתגבר ולעלות מעצמו, להתרומם מעצמו, יש לו הרבה זכויות. אז בתורת ישראל,
נפלה לא תעשה תחום, כלומר זכויות מצעד עצמה אין לה, היא לא יכולה להתרומם. אם היא כבר היא קשלה בעבונה, אין לה כוח להתרומם. אבל מה? סומך השם לכל הנופלים, הקדוש ברוך הוא כן ירים וירומם את עם ישראל. כמו שאנחנו רואים היום, איזה זכויות יש לנו, איזה זכויות יש לנו, יש הרבה, הרבה דברים עדיין רחוקים, אבל הקדוש ברוך הוא מרומם את עם ישראל. למה? כי אנחנו עם הנבחר, הוא מבטיח לשמור עלינו, הוא שומר עלינו. אז כלומר לא בזכות עצמנו, אלא בזכות זה שהשם רחם עלינו וסומך אותנו לכל הנופלים. משהו שאמרת שאני הבנתי מהדברים שלך, שאתה אומר שכל הנביאים, אם הם לא מצווים, אז הם לא אומרים. אסור. נביא שאומר נבואה שהקדוש ברוך הוא לא אמר להגיד, אומרים. אני רואה את הפסוק על הרב בבל, זאת אומרת, זה נאמר בתהילים, ששם ישבנו גם בכינו, וזוכרנו ציון. אני בטוח שדוד המלך לא כתב את זה. דוד המלך כתב את זה. דוד המלך כתב את זה. אם דוד המלך כתב את זה בנבואה, כתב את זה בנבואה. את זה כנראה הוא קיבל, לא, יש משהו כתב. יש גם מזמורים נוספים שאסף כתב אותם, משם מזמור. כן, כן, אני קורא למסכת פסחים, מונה כמה וכמה מזמורים. דוד המלך כתב את זה, כתב את זה ברוח הנבואה. יש דברים שניתנו לו רשות, אז הוא כתב ברוח הנבואה. ארו ארו עד היסוד בה, כל דברים דבר נבואה. יש תשובה של הרדב"ז, הוא אומר, מה זה, שאלו אותו, כתוב ירושלים גבוהה מכל הארצות, איזה גבוהה, אנחנו רואים את העמק שם, מה זה, הכיפה שם בעמק. אז הוא אומר, זה פסוק בתהילים כתוב, ערו ערו עד היסוד בה, שהאויבים יימח שמם וזכרם, באו וחרבו את בית המקדש, הם לא רצו, הם הרסו את כל היסוד, ערו ערו עד היסוד בה, ולכן נהיה כל הבור הזה, כל הבקעה הזאת למטה, ובאמת, זה הייתה יותר מרומם, על כל הערים זה אמור להיות. אבל הם, אבותינו הרבים, החריבו את הכל עד היסוד, עקרו את היסודות. אה? נו. גבוה כמה קילומטרים. לא, לא הכוונה, אתה אומר מה הכוונה בזה, הכוונה מכל הארצות. הכוונה אולי מקו הים יכול להיות. הוא לא מקו הים. ראשי הוא אומר את זה באיזה פרשה. מה? כן, כן. ראשי אומר, מאיפה נמדים שישראל גבוה מכל הארצות? שכתוב וירדו מצרימה ויעלו אל יוסף אביהם. כאן הרדב"ז אומר שבאמת בית המקדש היה גבוה, ואנחנו היום רואים שהכיפה נמצאת בעמק, אז איך נהיה העמק הזה? אומר הרדב"ז, מזה נהיה. אז מה זה כל הארצות? אז למה כל הארצות? ירושלים גבוהה מכל, הגבוהה בישראל, מה ש... מה זה מכל הארצות? כתוב מכל הארצות, לא? כן. ארץ ישראל גבוהה מכל הארצות. יש לזה פירוש, הכוונה אולי... במעמד הרוחני. במעמד הרוחני זה ברור, אבל לא נראה שיש לנו עוד כזה, יש לנו גם בגשמי. צריך לבדוק את זה, לראות מה איפה שם נביאו. טוב, אמר רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר בר אבינה, גדול מה שנאמר במיכאל, יותר ממה שנאמר בגבריאל. דהיינו במיכאל כתיב, ויעוף אליי אחד מן השרפים. ואילו גבי גבריאל כתיב, והאיש גבריאל אשר ראיתי בחזון, בתחילה מועף ביעף, וגומר. מהי משמע... טוב, נעצור כאן. מה הוא אומר? הוא אומר, הגמרא כאן מביאה הרבה שמועות בשמו של רבי אלעזר בר אבינה. יש לנו מלאך מיכאל ומלאך גבריאל. הוא אומר, גדול מה שנאמר במיכאל יותר מגבריאל. למה? במיכאל כתוב, כאשר מיכאל היה צריך ללכת לעשות איזה שליחות, אז מה כתוב אליו? ויעוף אליי אחד מן השרפים. כלומר, בעפיפה אחת, הוא הגיע לבצע את השליחות שלו. ואילו אצל גבריאל כתוב, והאיש גבריאל אשר ראיתי בחזון בתחילה, מועף ביעף. שתי עפיפות. היה צריך לעשות פעמיים להתעופף, פעמיים לפרוס כנפיים, לא יודע, זה משהו רוחני, כדי להגיע לקיים את השליחות שלו. אז מכאן אנחנו רואים שהכוח של מיכאל הוא יותר מגבריאל. שמיכאל, כדי לבצע את השליחות, בתנופה אחת הגיע למקום של השליחות. אפילו מסוף העולם ועד סופו, בתנופה אחת. ואילו גבריאל צריך לעשות אתנחתא קלה באמצע כדי להגיע לבצע את השליחות.